טוב, שלום לכולם. אני קצת אספר ככה על דברים שקורים לאחרונה באיגוד העובדות הסוציאליות, ואני אקשר את זה כמובן לתפיסה ככה רחבה של איפה המקום לדעתנו של ההסתדרות, סביב פתיחת הסכמי השכר בכלל, וגם כמובן סביב סוגיות חברתיות נוספות. ב-2011, אני לא יודעת כמה מכם יודעים, אבל היה בפתיחת הסכמי השכר הקודמים, היה החרגה של איגוד העובדות הסוציאליות. היה מאבק של במשך חודש, פחות או יותר, שהובל על ידי השטח, אם זה עתידנו ואם זה תנועת הסטודנטים עושים שינוי, כדי להיות, שהיוו איזשהו קטליזטור לאיגוד שלנו באמת לדרוש באמת מאבק לא מתפשר על תנאי השכר. בסופו של דבר נחתם, למרות לחץ גדול מהשטח, נחתם הסכם די ביזיוני בלשון המעטה מאחורי גבנו על ידי יו"ר ההסתדרות אז עיני מול האוצר, ובשיתוף פעולה של יו"ר איגוד העובדים הסוציאליים אז איציק פרי. בעקבות זאת דרשנו שיו"ר איגוד העובדים הסוציאליים יתפטר, וגם זה עשינו ככה מאבק בשטח, ובסופו של דבר באמת הוא יתפטר והקדימו את הבחירות. בבחירות שהיו למוסדות האיגוד ב-2013, גם סוער, שהיא גם חברת מאבק סוציאליסטי וגם עובד סוציאלית, וגם אני, התמודדנו לוועידת איגוד העובדים הסוציאליים כנציגות סוציאליסטיות. סוער נבחרה, והיא גם יושבת במזכירות האיגוד. אני נבחרתי, ואחרי שעשינו קצת רעש על זה שהבחירות לא היו תקינות והיה שם הרבה מאוד שחיתויות והפרטות של הבחירות עצמם, אז קיבלתי הודעה שבעצם לא נבחרתי ושכחו לספור כמה עשרות קולות, ולכן הוצאתי מהוועידה מאוד מהר. אבל במאי השנה, אחת מהנציגות שהייתה אני במחוז דרום, ואחת הנציגות שהייתה בוועידה, החליטה לסיים את תפקידה, ולכן בלית ברירה ההסתדרות ואיגוד העובדים הסוציאליים קיבלו אותי בפנים כנציגה של מחוז דרום. אני מסכים, לא, זה לא בשביל מחיאות כפיים, זה לא ה... איזה... מה? אנחנו רוצים. אוקיי. עכשיו, בעצם גם במצב הבחירות של סוער ושלי, אחד הדברים המרכזיים שאמרנו, שהתמודדנו, זה באמת שאנחנו נפעל לקדם איגוד דמוקרטי ושקוף, שמחובר לשטח, והחיבור לשטח צריך להיות על ידי אספות עובדים, על ידי באמת שאלוני צרכים, על ידי עדכונים שוטפים, בעיקר אבל באמת מקום לדיונים ולא רק עדכונים כאלו ואחרים. ועוד כל מיני דברים שיקדמו באמת דיון דמוקרטי. ברגע שנבחרתי, שנכנסתי במאי האחרון, התחלתי בעצם לקדם באמת אספת עובדים במחוז דרום. זה כבר היה אחרי שהסכמי השכר נפתחו במשק בעצם בינואר, ואנחנו לא קיבלנו עדיין שום, לא רק שלא קיבלנו עדכונים מה קורה, לא שאלו לדעתנו. זאת אומרת, התחיל להתנהל מסע ומתן, קם צוות מצומצם מאוד של נציגים באיגוד שעובדים עם פרופסור ירון זליכה, שגם את זה לא ברור לנו איך הוא נבחר, כמה משלמים לו מהכסף שלנו, איך זה שהוא יכול לייעץ לנו, שהוא גם יועץ של ניסן קורן בעצמו, אם אין פה איזשהו ניגוד עניינים. כל הדברים האלה לא קיבלנו תשובות, ויותר מכך לא קיבלנו תשובות מה נאמר בשמנו במסע ומתן שמתנהל, בין אם זה עם ההסתדרות מול האוצר ובין אם זה מול משרד הרווחה. ובעצם אחד הדברים שהמטרות של הכנס שרציתי לקדם במחוז דרום, זה היה באמת לפתוח לעובדות בשטח לדיון מה בדיוק, על מה אנחנו נאבקים, לשאול את דעתן, מה הן חושבות שצריך להיאבק, לא לעשות את הטעויות של 2011 שהדברים נחתמו מאחורי הגב שלנו, ולקבל באמת החלטה דמוקרטית, כשהכוונה הייתה שכמובן במחוזות אחרים באיגוד יתקיימו כנסים דומים ולא נסתפק רק בכנס במחוז דרום, וגם במחוז דרום שזה לא יהיה כנס יחידי אלא איזושהי עיריית פתיחה. במקביל, אני רגע זזה לנישה אחרת, למרות שזה מן הסתם מתקשר. ביוני בעצם היה את איומי שביתה של ההסתדרות על
באמת בעקבות ככה המסע, במהלך המסע ומתן על קליטת עובדי קבלן, וגם בזה היינו מעורבות, עתידנו בעצם הובילה הפגנה שלצערי האיגוד לא הצטרף אליה, אבל ההפגנה הזאת גם הייתה באמת לדרישה של העסקה הוגנת, של החזרה להעסקה ישירה והעסקה הוגנת, צו הרחבה לעובדות סוציאליות, עובדות קבלן ועובדים אחרים במשק, ובעצם איזושהי ראיית פתיחה לכל המאבק של עובדות סוציאלית 2015. בסופו של דבר כבר דיברו על זה, אני לא ארחיב, אבל ניסן קורן החליט לבטל את השביתה ולהסתפק בהסכם באמת מזערי, בלי אפילו להגיע לאישור של בינה, של בית הנבחרים של ההסתדרות, וכמו שגם שי וגם אלי אמרו, בהחלט שביתה הייתה יכולה להביא להישגים הרבה יותר משמעותיים, וגם ההישג עכשיו הוא על הנייר, זה עוד בטח ידרוש מאבק ארוך בשביל ליישם אותו בפועל. אבל המהלך הזה היה איזשהו גרם גם לאיזשהו עוד התערערות בקרב העובדות הסוציאליות מצד אחד. מצד שני, הנהגת האיגוד הבירוקרטית של איגוד העובדים הסוציאליים משחקת על זה שבעצם ההסכם, עצם זה שבעצם ההסתדרות עכשיו ייצגה את העובדי קבלן, זה על חשבון המגזר הציבורי. זאת אומרת, אנחנו צריכים להסתפק בזה שעכשיו דאגו לעובדי קבלן, ופעם באה ידאגו למגזר הציבורי. זה איזשהו גם יצירת הפרד ומשול בין העובדות שיוצאות אחת נגד השנייה, העובדות הסוציאליות במגזר הציבורי, הוותיקות, יש להם הרבה כעס על העובדות המופרטות, כאילו זה באשמתם שהן מופרטות, וכאילו ההסכם צריך להיות על גבם, במקום לקחת את הכסף, המקורות האמיתיים שהוא נמצא בהם, שזה, כמו שאמרנו, מס חברות שעכשיו הורידו, ותמלוגי הגז, ועוד כהנה וכהנה המקורות, אומרים שבעצם הכסף שלנו נמצא אצל האמיתות שלנו. בספטמבר הוצאנו תנועת עתידנו מכתב מאוד תקיף ורשמי ליו"ר איגוד העובדים הסוציאליים בדרישה לשתף את השטח באמת במסע ומתן, שלא יכול להיות שהדברים מתנהלים מאחורי גבינו, כמו שאמרתי מקודם. התגובה הייתה בריונית, מקטינה, לא קיבלנו התייחסות. מצד שני, זה דרש ממנה או הפעיל עליה איזשהו לחץ לפרסם איזשהו עדכון מאוד מאוד דמור, מאוד קורקטי לכלל העובדות הסוציאליות, שזה איזשהו צעד ראשון, אבל עוד פעם, לא מספק כמובן. הכנס שאני דחפתי לה במחוז דרום התקיים בסוף אוקטובר. לכנס הגיעו 240 עובדות ממחוז דרום. היה הענות יותר גדולה, אבל מבחינת משאבים שהאיגוד הקצה לא יכלו להכיל יותר מזה. אבל זה היה מבחינתנו איזשהו התחלה ואיזשהו הוכחה שהשטח רוצה להיות מעורב והשטח בוער ורוצה לקחת חלק. אחד ההישגים, חוץ מלארגן את הכנס הזה, שחשוב לי להגיד גם שבאמת היה שיתוף פעולה של יו"ר מחוז דרום דליה יהוד, וגם כמובן זה היה בדחיפה משותפת עם עוד צירות של תנועת עתידנו, אז גם הצלחנו לבנות איזשהו סקר צרכים שיופץ, הכוונה הייתה שיופץ בהתחלה בדרום ואחרי זה בכל הארץ, בשביל לשמוע באמת מה הצרכים של העובדות, כדי להרחיב את הדיון מעבר למה שנספיק בכנס. אני חושבת שהיה בזה הישג שהצלחנו להיכנס, זה גם הפעיל לחץ על זה שהתקיים אתמול כנס במחוז מרכז, אני תכף אתייחס גם אליו, אבל גם הכנס הזה זכינו במרכאות להרבה ניסיונות השתקה מצד הבירוקרטיה באיגוד. אני זכיתי באופן אישי לשיימינג בפייסבוק, לטלפונים של איומים, כל מיני דברים שלא בהכרח סימפטיים. מצד שני, גם לעובדות שתמרו על היחס הזה ועל הבריונות והתחילו להרים גבה מה קורה. עוד דבר שמאוד בלט, זאת אומרת, הכנס דרשנו מיור איגוד העובדים הסוציאליים לתת דין וחשבון מה קורה במסע ומתן, ואחרי ניסיון למסמס אותו, היא הגיעה לכמה דברים, אבל שוב פעם, האמירה הייתה שהכסף כבר מוקדש לעובדי קבלן. אני חשוב לי להקריא איזשהו ציטוט מסוים שגם, זאת אומרת, התחיל ואמר, בא ואמר לנו, בסופו של דבר, תנמיכו ציפיות, לא תקבלו הרבה, אבל השתמשה גם בדברים שהם לא נכונים. זה ציטוט שלה, אתם כולכם יודעים מה זה מדד, המדד הוא שלילי, משמעותו שאין בכלל התייקרות, לא רק שאין התייקרות, עוד יבקשו מאיתנו להחזיר כסף לממשלה, כי אנחנו מקבלים יותר מהמדד. ואז זה אומר שאין לנו בעצם מילה לבקש תוספות על התייקרות, על שחיקה, בדרך כלל זה על שחיקה, כי בעצם על הנייר אין שחיקה.
זה הטעיה של הציבור. אנחנו 20 שנה נשחק. זה שהשנה אין, יש ירידה במדד, זה לא אומר שאנחנו, קודם כל זה לא חוקי לבקש להחזיר כסף, אבל בטח שזה לא אומר שאין לנו זכות לדרוש על השנים של השחיקת שכר. זה היה בדיוק להשתיק אותנו ולהגיד, אתם, אתם לא תקבלו, אל תבואו בציפיות. גם להגיד, עוד פעם, אתם לא האיגוד היחיד יהיה מסכן וכדומה, וכל מיני אמירות כאלה שזה. אחד הדברים שהוצע לנו שכרגע האיגוד מקדם, שלדעתי הוא עוד דרך לחיסול מדיניות הרווחה, מדינת, לא, מה שהשאריות שנשאר פה מהזה, זה שכר פרמיות, זה שכר עידוד לעובדים שיעשו, יעמדו באיזשהו היקף של, לא, יקבלו מספר פונים מסוים, או יעמדו באיזשהו יעדים מסוימים שיוגדרו, יקבלו איזשהו בונוסים, מציגים את זה במילים מכובסות של התייעלות ומדידה ואחריות ומקצועיות ולחלוטין מה שלי זה נראה שזה בדיוק עוד פעם להפריט המקצוע, לעשות עוד הפרד ומשול בתוך בין העובדות, לגרום לזה שנרוץ אחרי הספקים ולא על שירות איכותי, לגרום לתלות של הפונים בנו שהעובדות לא ירצו לסיים טיפולים כי הם ידעו שהן נספרות לפי מספר פונים וכדומה, וגם זה הוצג בצורה מאוד מאוד חד צדדית ולא יכלנו באמת, לא היה זמן להתווכח עם זה. בינתיים, במקביל לכנס שלצערי עד היום לא יצא סיכום רשמי שלו, למרות דרישות חוזרות ונשנות שלנו להפיץ לעוד עובדות שלא היו, להפיץ לעוד עובדים ברחבי הארץ, עד היום מסמסו לנו את זה. בכל מקרה, בינתיים תנועת עתידנו ניסחה גם מסמך דרישות שלה על סמך גם ישיבות של התנועה וגם שאלון צרכים שנעשה בקרב 1,000 עובדות סוציאליות, שאלון צרכים איתם עתידנו, בקרב 1,000 עובדות סוציאליות. אתמול התקיים כנס מחוז מרכז של איגוד העובדים הסוציאליים. הכנס הוא לחץ של צירות של עתידנו מהמרכז שבעקבות הכנס בדרום הריצו את זה. והכנס יועד אתמול רק לצירות ומנהלים ופעילים נבחרים, זאת אומרת עובדות שעשו רעש וביקשו להיכנס אליו, וגם הוא הופרט לחברת מנור המבטחים, שאגב רק מצ'יצות קצר באינטרנט, היא לפני שנה היא מנעה הסכם של, היא מנעה מעובדים שלה להתאגד ועשה להם בעיות בהסכם, אבל היא זאת שבגללה עשו את הכנס הזה כאילו יוקרתי רק לנבחרים. זה גם הפרד ומשול בתוך המקצוע, אני טענתי שצריך להחרים את זה, ולהחרים את זה לא באופן פסיבי, אלא לעשות עם איזה רעש. לא יכול להיות שגם עוד פעם יפרידו בין עובדות. בסופו של דבר הכנס התקיים ולא החרימו אותו, אבל גם זה אני לא ברור לי מה יצא ממנו חוץ מעוד קצת עדכונים. אני אגיד שעוד דבר שאמרנו, ואנחנו דורשים את זה, לכנס את הוועידה של הצעירים של האיגוד. דרשנו את זה כבר כמה חודשים מספטמבר. כרגע הוועידה מתוכננת לאפריל. אני מניחה שבאפריל זה כבר יהיה מאוחר מדי. וזה עוד דרך למסמס את הדברים. אני רוצה לדבר רגע על מה הלאה. כמובן שעוד פעם אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך גם בפעולות מחאה, גם באספות עובדים, לערב עוד מהשורה, עוד פעם לא רק בשביל עדכונים אלא בשביל דיונים באמת אמיתיים על הדברים, ליצור שיתופי פעולה עם איגודים אחרים, עוד פעם לא להפריט עצמנו אלא ליצור כוח מאוחד וסולידרי, לגבש חזית מאוחדת מול הממשלה, כמובן להריץ עוד מועמדות. הבחירות לאיגוד עובדים סוציאליים החדשות התקיימו עוד 2.5 שנים, זה לא הרבה זמן. צריך להרחיב את החזית הסוציאליסטית והשמאלית באיגוד. ובאמת זה תפקיד שצריך, זאת אומרת, אי אפשר לחכות לרגע האחרון, זה משהו שכל הזמן צריך להיות בבנייה. אני אסיים רק ואומר משהו על התפקיד של ההסתדרות. ההסתדרות מאיימת בשביתה שבוע הבא. גם זאת אני מניחה שלא תקרה אם לא נפעיל לחץ מהשטח. ובכל מקרה, אם ההסתדרות רוצה באמת להיות ארגון חברתי ולא רק להכריז על עצמה ככזה, הגיע הזמן שהיא באמת תעשה יותר. לא יכול להיות, כמו ששי אמר, שלא היה שום תגובה רשמית על דוח העוני. איגוד עובדים סוציאליים אגב הוציא איזשהו תגובה, אבל זה לא היה תגובה של כלל ההסתדרות ולא עשו על זה הרבה רעש. אגב, נתוני דוח העוני האלטרנטיבי של עמותת לתת הם עוד הרבה יותר חמורים מנתוני דוח העוני הרשמי, גם על זה לא הייתה התייחסות. גם על עוד פעם מאבק הגז, כמו ששי אמר, בכלל כל מה שקורה בפועל זה פשוט עדות לקריסה של המערכות הציבוריות בגלל הטבות עם בעלי ההון. העובדות הסוציאליות כמו המורות, כמו האחיות, עומדות בחזית. אנחנו בולמי הזעזועים
של המערכת הזאת שקורסת. בטח שמעתם על כל האלימות שמופנית כלפי עובדי ציבור בפעמים האחרונות, וגם את זה התקשורת ואיגודים, ואיגוד עובדים סוציאליים לצערי, מציג כלעומתי, כאילו הפונים הם לא בסדר והם אלימים, ולא כאילו שנינו נפגעי מדיניות של אותה מדיניות כושלת ששמה אותנו בצדי המתרס, וגם זה חשוב, להתארגן יחד עם הפונים ועם הציבור הרחב, לא להפריד אותנו ולא ליצור את הלעומתיות הזאת, ויש לנו עוד הרבה עבודה.